פרשת נוח. מספרת התורה, אלה תולדות נוח. נוח איש צדיק תמים היה, בדורותיו. את האלוהים התהלך נוח. רש"י אומר, מה זאת אומרת שהוא היה איש צדיק בדורותיו? אומר, יש מרבותינו דורשים אותו לשבח. שכל שכן, שאילו היה בדור צדיקים, היה צדיק יותר. זאת אומרת, אם הוא היה בכזה דור מושחת, שהקדוש ברוך הוא רוצה להביא מבול לעולם, והוא בתוך הדור הזה צדיק, אז ודאי שאם הייתה לו השפעה של החוץ, של הסביבה יותר טובה, היה עוד יותר צדיק. אומר רש"י, ויש שדורשים אותו לגנאי. לפי דורו היה צדיק. אילו היה דורו של אברהם, לא היה נחשב לשום דבר, הוא לא היה נחשב צדיק. זאת אומרת, העם כל כך מושחת, לעומתם, נוח נחשב צדיק. אז בואו נשאל את עצמנו שאלה, לפי אותם אלה שאומרים שנוח לא היה כזה צדיק, במה הוא זכה? לסעוד את המבול. במה זכה נוח דווקא שהקדוש ברוך הוא יקרא לו לדגל, נתן לו את התפקיד הזה, אתה הולך ליישב את העולם. כל העולם כולו זה בניו של נוח. הרי לא נשאר שום דבר מהמבול, רק נוח ובני משפחתו. במה זכה? הרי לפי מי שאומרים שהוא לא היה כזה צדיק, אז במה זכה? אני גם רוצה לדעת. התשובה לכך היא בסוף פרשת בראשית. ונוח מצא חן בעיני אדוני. נוח מצא חן בעיני אדוני. מה גרם לו למצוא חן בעיני השם? אז שמעתי דבר מאוד יפה מפי הרב לוגסי. נוח עבד את השם בתמימות. הקדוש ברוך הוא ציווה אותו לבנות תיבה. כמה זמן בונים תיבה? שנה, שנתיים, לא היו מכשירים, 5 שנים, 10 שנים. הקדוש ברוך הוא ציווה את נוח לבנות תיבה, ונוח במשך 120 שנה בונה תיבה. תחשבו לעצמכם. הוא נמצא בדור של ליצנים, ו120 שנה, למה השם יעשו תשובה? הקדוש ברוך הוא מחכה להם. והליצנים אומרים לו, נוח, מה אתה עושה? אני בונה תיבה, למה? כי עוד עשרות שנים יבוא מבול, ואם אתם לא תחזרו בתשובה, כולכם, אתם תעברו מן העולם הזה. עזב אותך נוח, בוא למסיבה, בוא לריקודים, יש ריקודי עם, יש מבצע באיקאה, יש שפעים, יש אייס, 120 שנה. אחרי זה הוא כבר התחיל לעצבן אותם. היו כבר זורקים עליו דברים, ועושים עליו כל מיני תרגילים, שורפים לו את התיבה, כל מיני דברים, רק שתפסיק עם התיבה, אתה משגע אותנו, נוח. ונוח ממשיך נגד הזרם לעשות את ציווי השם. זאת אומרת שנוח מצא חן בעיני השם, כי הוא הולך בדרך השם גם מתי שיש לו מתנגדים, וכאלה מתנגדים רעים שראויים להימחק מן היקום הזה. אז אם ככה נלמד מפה שיעור מאוד מאוד גדול, שגם אם אנחנו לא כאלה צדיקים גדולים, גם אם התפילה שלנו היא לא כזאת תפילה, גם אם הצדקה שלנו היא לא כולה לשם שמיים, גם אם הפה שלנו לא כל כך יודע לשמור את עצמו מלשון הרע, אבל יש דבר אחד שאפשר למצוא חן בעיני השם, ללכת בדרך השם ויהימה כנגד כל המלעיגים עלינו. גם שזה לא נראה טוב העבודה עצמה, אבל אני הולך בדרך השם. יש אדם חוזר בתשובה, ופתאום באמצע החדר אוכל, הוא קם, נטילת ידיים, הוא מוציא לכם מן הארץ. חברים, מה, השתגעת? כן, השתגעתי. אחרי זה קם ברכת המזון, וכולם צוחקים עליו, תראה זה נהיה לנו דוס, הוא ממשיך בשלו, ברכת המזון, זה מה שהוא יודע, לא יודע משהו אחר, אבל בזה הוא מתמיד. ואז עוד דבר, ועוד מצווה, ועוד מצווה. וזה כוח גדול מאוד. זה מראה לשם שמה שאתה יודע, מה שאתה מקבל לעצמך, אתה הולך בזה ואימא, אפילו שמה שאתה עושה זה לא כל כך נראה טוב, כי אתה עדיין לא כל כך שלם במידות. לפי אלה שאמרו שלא כל כך היה צדיק רק ביחס לדור שלו. אף על פי כן, נוח מצא חן בעיני השם, כי אף על פי שהיו לו מלעיגים, לא זז מדרך השם. מה הזכות של אישה שפתאום מקבלת על עצמה צניעות, רוצה כיסוי ראש? אבל איך פתאום היא תלך עם כיסוי ראש? עד היום היא הייתה הולכת למספרה, 300 שקל שיראו לה תפן וטרולים, וכל החברות שלה ככה הולכים עם גוונים ופסים וצבעים, ופתאום היא תצא עם מטפחת של 20 שקל, וכולם יצחקו עליה. ובעבודה, מה יגידו עליה? מאיפה יש לה את הכוח הזה? פתאום לשים כיסוי ראש נגד הכל. יש לה כוח כי היא אוהבת את השם. והדבר הזה גורם, נוח מצא חן בעיני השם.
יהי רצון שתמיד נמצא חן בעיני השם בכך שאנחנו מתמידים בעבודת השם, וכך אנחנו בעזרת השם נשרוד את כל המבולים שחס וחלילה שלא יהיו עלינו, תמיד נהיה מהשורדים ונמצא חן בעיני השם ובעיני האדם. אמן כן יהי רצון.